שלום לכולם, פרק נוסף של יאללה טו דה קלאוד, קלאוד נייטיב, מה העניינים אבי? כל טוב, מה קורה אריאל? מעולה, מעולה, מה העניינים אורן? מעולה. אחלה, פרק זה נדבר על דשבורדים של קוברנטיס, ונדבר רגע על, על הדשבורדים הסטנדרטיים, ולמה אנחנו חושבים שצריך ואפשר להשתמש במשהו אחר. אז אבי, בוא תתחיל ככה לדשבורדים של, לדשבורד של קוברנטיס, ואז נעבור לאורן. אז ממש בקצרה, קוברנטיס מציע לנו דשבורד שהוא יחסית בסיסי, שאנחנו יכולים לראות ב-UI את כל הסרוויסים, דיפלוימנטס, פודים, נודים, ואפשר גם אפילו לערוך שם דברים, אבל זה לא מספיק, זה ממשק שהוא נוח, הוא טוב לויזיביליות. הפתרון שאורן הולך להציג הוא כנראה הרולס רויס של הדשבורדים של קוברנטיס. והוא עוד אופן סורס, רולס רויס זה אופן סורס. כן, אז באמת Octant הוא אופן סורס פרויקט, הוא חלק מה-CNCF. Octant הוא אופן סורס דבלופר UI, הוא באמת פונה יותר לעולם ה-DevOps Engineers Developers. חשוב להגיד, ודיברנו על זה כמה פעמים בפרקים הקודמים, אבל אנחנו כל פעם ככה מחדדים את הפינות קצת יותר, לקוברנטיס יש שני חלקים מאוד מאוד עיקריים בסטרקצ'ר שלו. יש קלאסטר לבל ויש ניימספייס לבל. הקלאסטר לבל הוא משהו שיותר נקרא לזה אופריישנס, כן? משהו שמטפל בכל הקלאסטר כולו, וניימספייס הוא יותר סטרקצ'ר אפליקטיבי, כי כשאתה מדבר בעצם על צוות פיתוח או על אפליקציה, אז באמת יש לה את האזור עבודה שלה, וזה הניימספייס שלה. עוד משהו חשוב לפני שאנחנו נכנסים לדשבורד עצמו ולדמו, זה שבעצם כדי להיכנס לקלאסטר של קוברנטיס, אנחנו משתמשים בטוקן, טוקנים. הטוקנים האלה נרשמים בתוך קבצים שנקראים kubeconfig, ובתוך ה-kubeconfig יש את ההרשאה שלך, את היוזר שלך ואת הסרטיפיקט שאיתו אתה פונה ובעצם מבצע את ה-API calls. כדי שהדשבורד יוכל להתחבר לקלאסטרים שנמצאים, בעצם שאני יכול לגשת אליהם, אני צריך לתת לו גישה ל-kubeconfig פייל הזה. עכשיו, הפקודה הכי בסיסית כדי לראות איזה קונטקסטים יש לי, איזה קלאסטרים יש לי אליהם גישה, זה kubectl config get contexts. אתם רואים שיש לי פה הרבה קלאסטרים, כאילו יש לי פה קלאסטרים שנקרא רק מפרונט-אנד, בק-אנד, משהו ב-AWS, עוד משהו ב-AWS, משהו בגוגל, ועוד כמה כאלה, כשהקלאסטר שאני אמצא עליו עכשיו, ויש עליו כוכבית, זה הדוקר דסקטופ, שזה הקלאסטר שלי, זה הקלאסטר שבפעם האחרונה, בסשן האחרון, ראינו אותו. עכשיו, כשאני אתן בעצם גישה לאוקטנט, לתוך המערכת שאני רצה עליה כרגע, הוא בעצם יקרא את כל קבצי הקונפיגורציה, והוא יהיה לו גישה לכל הקלאסטרים האלה. מה שאני צריך לעשות זה בגדול להוריד קובץ star, במקרה הזה אני מריץ אותו על לינוקס, לעשות לו אקסטרקט, להעביר אותו בצורת הרצה לאיזשהו מקום בפאף, ולהריץ את פקודת האוקטנט. אתם רואים שקורים הרבה מאוד דברים, ברקע מה שקרה זה שהוא פתח לי דשבורד ב-127.0.0.1 בפורט 777. זאת אומרת שכשעכשיו שאני הולך לצד של הימין, ואני בעצם פותח את 127.0.0.1 בפורט 777, אני רואה קודם כל את אוקטנט. כמו שאמרתי, לאוקטנט יש שני חלקים עיקריים, החלק של הקלאסטר והחלק של הניימספייס. נתחיל בחלק של הקלאסטר, אם אני אעשה קלאסטר אוברוויו, אני בעצם אראה איך הקלאסטר שלי בנוי, מה הניימספייסים, והנה הניימספייס של יאללה, מה הקלאסטר רולס שקיימים בתוך הקוברנטיס קלאסטר, ואנחנו נגיע לקלאסטר רולס וקלאסטר ביינינגס, לא להיוועל, מה הנודים, כמה הנודים יש לי בתוך הקלאסטר, והלאה והלאה והלאה, עוד הרבה מאוד מידע שאני יכול לראות על הקלאסטר עצמו. אם אני אפתח את זה, אני יכול לעבור גם ברמה יותר נמוכה, זאת אומרת ללכת לביו של ניימספייסס, או קאסטום ריסורסס, וכל מיני חלקים אחרים בקלאסטר. אם אני אלך לאפליקיישן ויו, אז application view היא יותר ברמת ה-namespace. כדי לשנות את הסוגה שאני נמצא בה כרגע, יש לי למעלה בעצם שני חלקים. או להחליף את הקלאסטר, וכאן אתם רואים בעצם את כל הקלאסטרים שראיתם לפני זה בפקודה, זה כל הקלאסטרים שה-kubeconfig file שלהם בעצם נקרא על ידי אוקטנט. ומצד שני, פה אתם רואים את כל ה-namespaces שיש לי אליהם גישה. אז במקרה הזה, בדיפולט יש לנו NGINX אחד שרץ, אבל אני אזכיר לכם שביאללה הרצנו בעצם גם פוד, וגם deployment. אז אתם רואים פוד של NGINX ו-NGINX deployment.
זה בדיוק אותו קלאסטר שראינו בסשן הקודם, זה בדיוק אותו סטרקצ'ר. עכשיו, מה אני יכול לראות בעצם קצת יותר פרטים לגבי האובייקט עצמו? קודם כל, בוא נגדיל את המסך, כי אין לנו למה להשתמש יותר בקונסול, אנחנו יכולים לעשות הכל מתוך אוקטנט. אז אם אני אלך לנאמספייס, נגיד לנאמספייס אוברוויו, אני אראה את כל האובייקטים ברמת הנאמספייס. אני רואה את הדיפלוימנט עצמה. בדיפלוימנט יש, אמורים להיות שני קונטיינרים שרצים, שני פודים, והם שניהם רצים. אלה הפודים של אותם, של אותה דיפלוימנט. יש כאן רפליקה סט, שאנחנו ניכנס בשלב מוכר יותר. למה זה? סרוויסס שראינו אותו, שזה בעצם הסרוויס הלוקלי, כשהגדרנו אותו עם לוד בלנסר, שהלוד בלנסר הוא הלוקל הוסט, והוא נחשף בפורט 80. וכל מיני סיקרטים שקשורים לתוך ההרצה של ה-NGINX. מה יפה באוקטנט זה שהוא לא רק נותן מבחינה ויזואלית את צורת האובייקט, אלא גם אפשר להיכנס לתוך האובייקטים. אם אני לוחץ על הדיפלוימנט, אני יכול לראות יותר מידע על הדיפלוימנט עצמו, אני יכול לראות איזה פודים קשורים לדיפלוימנט, אני יכול לראות אם יש קונדישנס מיוחדים שהדיפלוימנט הזה רץ בהם, אני יכול לראות איבנטים, שזה בדיוק כמו לקבל את האיבנטים שראינו בסשן הקודם, אבל לא זו רק זו, אני גם יכול ללכת ל-YAML פייל ולשנות אותו. זה ה-YAML שנמצא מאחורי האובייקט כרגע בקוברנטיס. אם אני אלך ואני אגלול למטה בתוך ה-YAML פייל, אחד מהפרמטרים זה כמה רפליקז, כמה קונטיינרים צריכים לרוץ, וכרגע רצים שניים. אם אני אשנה את זה לשלוש ואני אעשה update, באופן אוטומטי הוא עשה update לדיפלוימנט, ואם אני אלך לאפליקיישן אני אראה שיש לי עכשיו שלושה פודים. באותה צורה, אם אני רוצה להכיל אפליקציה חדשה, לא את ה-NGINX deployment, אני רוצה להכיל איזושהי אפליקציה מסוג אחר, אני יכול לעשות apply YAML ופשוט להדביק פה את ה-YAML פייל של האפליקציה. אני יכול למחוק מכאן, אני יכול לשנות אובייקטים מכאן, ואני יכול להשתמש בהרבה מאוד יכולות של הדשבורד בצורה מאוד ויזואלית ונוחה, כדי לנהל כל אספקט של הקוברנטיס קלאסטר שלי. אוקיי, נראה ממש טוב, ומה שמגניב שאתה יודע, שאתה יכול גם לשנות דברים תוך כדי. עוד משהו, אבי, מהצד שלך? המון פעמים, בגלל שקוברנטיס בנוי באובייקטים על גבי אובייקטים שמקושרים אחד לשני, המון פעמים שאתה נחשף לקלאסטר בפעם ראשונה, אין לך באמת מושג מי נגד מי ואיך הכל מתחבר, לוקח לך זמן להכיר את הסביבה. דרך UI כזה זה הרבה יותר קל, הרבה יותר אינפורמטיבי, הרבה יותר אינטואיטיבי, ובקרייסיסים זה פשוט חוסר זמן. אז לגבי קרייסיסים יש לי עוד איזה דמו של דקה אם יש לנו בסשן, אני תמיד מושך קצת יותר, אם זה בסדר. זה בסדר, זה בסדר, מותר. אז בוא נעשה אפליי ל-YAML לאיזושהי מכונה, בעצם לפוד, שמריץ מה שנקרא Busy Box. Busy Box זה איזשהו פוד שדרכו אתה יכול לעשות טראבל שוטינג בתוך העולם, כחלק בעצם סביבת ההרצה של קוברנטיס. הוא פוד שירוץ, שאפשר להתחבר אליו ולהריץ עליו כל מיני דברים. אז דבר ראשון שעשיתי זה עשיתי apply ל-YAML file מתוך אוקטנט, אני מריץ פוד שנקרא BusyBox, והוא בעצם ירוץ endless, הוא לא ימות אף פעם, הוא פשוט נשאר ב-state alive. אני אעשה apply, ברגע שעשיתי apply, אתם רואים את ה-BusyBox בעצם מתחיל לעלות כבר, אם אני אלך ל-Namespace Overview, אני אראה שיש לי כאן את הפוד BusyBox כבר למעלה, אחד מאחד. עוד משהו מגניב מאוד שיש באוקטנט, זה שחוץ מה-YAML יש לו גם טרמינל, אז כרגע אני נמצא בתוך הפוד, אני יכול לעשות פינג ל-8888, לראות אם יש לי אינטרנט קונקשן אאוט, אני יכול לדבג כל מיני דברים שנמצאים, נגיד לראות את הכתובת של הקונטיינר עצמו שאני נמצא בו, ואני יכול להשתמש בפוד הזה עכשיו בתוך הניימספייס, כדי לדבג כל מיני דברים בתוך אותו עולם של הניימספייס. אז זה עוד יכולת של אוקטנט, שהיא מאוד מגניבה ומאוד שימושית. אוקיי, מגניב. תשמע, מדהים מבחינת היכולות. נראה לי שאפשר לסיים פה, אלא אם מישהו רוצה להוסיף משהו? לך על זה. יאללה, אז מסיימים. תודה רבה חברים, אחלה פרק אורן, ואנחנו ממשיכים בכל הכוח. תודה לכולם ולהתראות. יאללה. ביי ביי.